אתה יודע, זה כמו לחיות בסרט. אתה אוכל סרטים כל דקה וכל רגע. זה פשוט בלתי נתפס הדבר הזה, אתה לא מבין. אז בהתחלה אמרתי, עזוב עמוס, עזוב, בחייך, אתה אוכל סרטים על פרש, זה בטח נפל לאחד המנקים שם, אתה יודע, הוא ניקה, זה נפל לו מהכיס, שלו. אבל מה, יסמין השאירה את הטלפון שלה לבד. סליחה, אתה מוכן להזדרז בבקשה, חביבי? אתה. כן, בטח. קיצור, אני עובר על כל ההתקדמויות שלה בוואטסאפ, אבל אחד, נתנו לי בסטרס, שהיא תכף תצא לי מהמקלחת, פוסט. בטח. כן, אני יודע. שכחתי פשוט. מה? לא משנה, נדבר אחר כך, אחי. זה גם נכנסתי לאינסטגרם שלה כמו איזה פסיכופת, אתה לא מבין. מתחיל לבדוק, ואני אומר לעצמי, עזוב, עמוס, שחרר, זה בטח סתם צירוף מקרים, נכון? יכול להיות קורה. אבל אז מה אני רואה, אחי? אתה לא מאמין, אני מדבר על זה, אני כולי צמרמורת. נו מה? נו מה יהיה? נו מה יהיה? זה דרגס סליטי, דרגס סליטי, נו מה יהיה, נו מה יהיה? יואי, איזה שיר קליט, מ-2004 אני זוכרת. לא יוצא לי מהראש מאז. שקרים, מזימות, בגידות, תן על סמיר ויסמין. אני די בטוח שקוראים לו עמוס. סדרה שלי או שלך? את האמת? לא רואה את פרוק ממטר. איך אני אוהבת את יסמין הזאת, איזה מתוקה. לא, הכי אני אוהבת את הבוס הארבומי. את החמות המכשפה, היא הרגה אותי. די, אני חייבת 5 עונות של זה. ופודקאסט. וקבוצת פייסבוק שמוצאת פאקים בעלילה.